מה הולך? אנחנו בפרק 35 בקורס המערכות הפעלה שלומד ביחד איתכם, אז הפרק הולך להיות מאוד מעניין. אנחנו למעשה נתחיל תת נושא חדש שנקרא קאש, ולכן הנושא שלנו הפרק זה מבוא בקשר לקאש. אנחנו נתחיל את השיעור בזה שנעשה איזושהי הקדמה קצרצרה, שלאחרה נדבר על עיקרון שנקרא עיקרון הלוקליות, שלמעשה מתאר לנו על פי אלו עקרונות למעשה הקאש בפועל עובד. לאחר מכן נסביר איך למעשה נוכל לקיים את אותו העיקרון בצורה אוטומטית ולמעשה עם חומרה. לאחר מכן נענה על השאלה איך אנחנו למעשה מגדירים שכנים, או למעשה מה גודלו של בלוק. נבין כשנגיע לשם בדיוק מה הכוונה, ובסופו של דבר נבין איך הקאש בגדול מאורגן. אז התמונות יהיו בתיאור של הסרטון, בואו נתחיל. מבוא קאש. אם אתם זוכרים, בעבר דיברנו על אותה פירמידת זיכרונות, שלמעשה מציינת לנו את כל סוגי הזיכרונות שקיימים לנו במחשב. סידרנו אותה בצורה היררכית, כלומר בצורה כזאת של רמות, כאשר כמה שאנחנו יותר למעלה בפירמידה, זאת אומרת שאנחנו למעשה מדברים על סוג מסוים של זיכרון שהוא מהיר יותר, והיקף זה כמובן יקר יותר, וכמובן אז יש לנו פחות ממנו במחשב. בכל מקרה, פעם אני רוצה לדבר על עניין כאשר אנחנו רוצים לגשת לזיכרון כדי לחפש שם איזושהי הוראה או איזשהו מידע עבור אותה הוראה. אז אני רוצה באמת להבין, שנבין למעשה איך החיפוש עצמו למעשה מתבצע. כדי באמת להסביר את זה, אני קודם כל רוצה להסביר בצורה כזו של דוגמה מציאותית, ואחרי זה נשליך את זה באמת איך שהדברים פה עובדים. אז בוא ניקח דוגמה, נגיד שאני כרגע רוצה חלב עבור הדגנים שלי, אז השאלה עצמה שנשאלת, איכן אני אתחיל לחפש את אותו החלב? אז ככה, בוא נגיד שהמיקום שלי כרגע, אוקיי, אני נמצא בסלון, ובסלון יש לי שם איזשהו שולחן, אוקיי? אז קודם כל אני אבדוק, נגיד ראיתי את אחותי שם, לא יודע מה, גם כן אוכל הדגנים, אז לצורך הנה, אני קודם כל מה שאני רוצה לעשות, כמובן, כי אני רוצה כמובן לעשות את זה כמה שכמובן יותר בצורה יעילה את החיפוש, אז אני רוצה באמת לחפש קודם כל במקום הקרוב ביותר אליי. כלומר, אני קודם כל לבדוק בשולחן, לפני שבאמת אני אלך טיפה יותר רחוק, עדיין זה קרוב יחסית, נגיד למקרר, אבל לפני שאני אגש למקרר, אני קודם כל לבדוק בשולחן. אז אני בודק. במידה ולמעשה, נגיד, לא מצאתי את החלב בשולחן, אני כבר, נגיד, אחזיר אותו למקרר, אז המקום הבא שלמעשה אני אלך אליו כדי לחפש את החלב, אני אגש למעשה למקרר. בוא נגיד גם ששם לא מצאתי, בוא נגיד שהיא גמרה את החלב, אוקיי? אז אין מה לעשות, נגיד, במקרה הגרוע ביותר, אני למעשה הולך לסופר, כי שם בטוח יש חלב, אוקיי? ואני מביא את החלב למעשה משם. איך הדבר הזה בא למעשה לידי ביטוי? אצלנו פה מבחינת חיפוש עצמו אצלנו בזיכרון. אז אם אנחנו, אם כאילו בדוגמה שכרגע נתתי, שאני הבן אדם כרגע שמעוניין לחפש את החלב עבור הדגנים שלי, אוקיי? זה למעשה המעבד שלנו, שמעוניין למעשה לחפש איזושהי הוראה או איזשהו מידע עבור הוראה, למעשה באחד מהזיכרונות. אז מה הדבר הראשון שהוא עושה? הוא הולך בו לפי אותה פירמידה. קודם כל, מי הכי קרוב אליו? זה אותם הרגיסטרים, אוקיי? במידה והוא לא מצא אותה, לא מצא את אותה ההוראה או אותו מידע שם, הוא למעשה ניגש לזיכרון הבא שהכי קרוב אליו, אותו הקאש. לא נמצא שם, הוא הולך למעשה באמת לאותו הזיכרון. לא נמצא שם, אז המקרה הכי גרוע, למעשה אנחנו הולכים לדיסק. אבל ככה אתם מבינים את הרעיון, אוקיי? כי שם זה בטוח נמצא, אוקיי? כמו שחלב באמת קיים לנו בטוח בסופר, אוקיי? עכשיו בואו נלך לכמה מושגים שצריך גם כן לדבר עליהם. אמנם קצת דיברנו עליהם בקשר לזה שדיברנו ב-TLB, אבל בכל מקרה. אז יש לנו את ה-MIS, אוקיי? מה זה אומר? כשאנו למעשה מנסים לגשת לזיכרון כלשהו ולחפש בו הוראה או מידע, וזה למעשה לא נמצא שם. צורך העניין, בוא נגיד אנחנו מדברים כרגע על הקאש, אוקיי? כי זה משנה אם אנחנו לומדים. אז נגיד עכשיו המעבד עצמו בא ומחפש בו בקאש איזשהו מידע עבור נגיד ההוראה שלנו, אז הוא ניגש לפה והוא לא מוצא את אותו המידע, אז הדבר הזה נקרא מיס, למעשה החתנו. אוקיי? מבחינת אותו יחס, כאילו זה נקרא יותר נכון קאש מיס. אוקיי? כי זה הסוג המסוים של הזיכרון הזה שחיפשנו בו ולמעשה לא מצאנו. אז זה נקרא קאש מיס. עכשיו, לצורך העניין, עם אותה הדוגמה, אנחנו נגיד עכשיו מחפשים פה בקאש, ואנחנו כן מוצאים את אותו המידע, אז הדבר הזה נקרא איט. אוקיי? או יותר נכון קאש איט. אוקיי? עכשיו, יש לנו משהו שנקרא גם כן מושג איט רייט, אוקיי? זה למעשה אחוז הזמן שהוראה או מידע למעשה נמצאה, אוקיי? שנייה, אנחנו ניתן את זה עוד שנייה דוגמה. יש לנו גם כן אז מיס רייט, שזה אחוז הזמן שהוראה או מידע למעשה לא נמצאה, אוקיי? ואנחנו נראה את זה עוד שנייה, כאשר אנחנו נבין למעשה מה הכוונה. אז בואו נראה.
אם אנחנו ניתן פה נגיד איזושהי דוגמה, שאנחנו למעשה אומרים שיש לנו hit rate של 80%, או אם תרצו miss rate של 20%, אז זאת אומרת שלמעשה נגיד, מתוך 10 פעמים שהלכנו למעשה לזיכרון מסוים לחפש הוראה או מידע, 8 פעמים מצאנו את אותו המידע, הוראה, ופעמיים למעשה החמצנו, אוקיי? אז זאת הכוונה למה זה hit rate ו-miss rate. וכבר מכאן אפשר להבין, כי זה עובד על פי אחוזים, נכון בסופו של דבר, שלמעשה 1 פחות hit rate שווה למעשה ל-miss rate. בסדר? עכשיו, משהו חשוב שאנחנו צריכים להבין, כי המטרה שלנו למעשה, כאילו כל העניין של הקש עצמו, זה לעשות ש... אם אנחנו מסתכלים באופן כללי, אוקיי, נגיד על ממוצע פה, אוקיי, שלמעשה חיפוש בזיכרון, אוקיי, של כל הפירמידה הזאת, אנחנו למעשה נוכל להגדיל את ה-hit rate שלנו, אוקיי, בעזרת זה שנשפר פה את העניין של איך למעשה עובד הקש. אנחנו לא נצטרך להוסיף משהו חומרתי, אבל נוכל באמת לעשות שאותו הקש הזה יעבוד באמת בצורה שתהיה לנו פה באמת את אותו ה-hit rate, וככה בכללי תהיה... תהיה לנו פה את כל באמת החיפוש עצמו, את כל האיתרט הכללי עצמו, אוקיי? עכשיו, קודם כל, גם כשאנחנו מדברים על השיפור של אותו האיתרט, כמובן שלא נוכל לעשות ולהגיע ל-100% של איתרט אצלנו מבחינת נגיד הקש עצמו. למה? תחשבו, כשאנו למעשה מדליקים את המחשב, ואנו למעשה מתחילים להריץ קוד, אוקיי? זה למעשה הפעם הראשונה שאנחנו מדליקים את המחשב, פעם הראשונה שאנחנו מריצים למעשה קוד, אז כל הקוד עצמו למעשה נמצא ברם, כמו שלמדנו בפון נוימן, ובסופו של דבר, בגלל שזאת למעשה הפעם הראשונה, ועוד פעם הדלקנו את המחשב, אז שום דבר למעשה לא נמצא לנו בקש, אוקיי? אז לכן, כאשר נגיד אנחנו לצורך העניין באים פה עם ה-CPU שלנו ומתחילים לחפש, נכון? אז כאשר אנחנו נגיע למעשה לקש, בגלל שהוא למעשה לא נמצא שם כלום, אז יהיה לנו שם קש מיס, נכון? אז זאת אומרת שלא נוכל להגיע ל-100% של hit rate של אותו הקש, בגלל שבהתחלה שום דבר לא נמצא בקש, ולכן יהיה לנו איזשהו שיעור החמצה כלשהו בהתחלה. אוקיי? עכשיו, ארגון הקול שלנו שלמעשה יתמוך בשימוש של קש. אז יש לנו את מה שנקרא עיקרון המקומיות, או אם תרצו, locality of reference, אוקיי? שלמעשה אומר לנו שני דברים. דבר ראשון, ברגע שאנחנו למעשה נריץ הוראה או למעשה ניגש לזיכרון בפעם הראשונה, כנראה שנצטרך עם הזמן שוב פעם להריץ את אותה הוראה או לגשת שוב פעם לזיכרון. אז בואו ניתן פה דוגמה, נגיד ויש לי ספר בישול, אוקיי? ומעניין אותי כרגע רק מתכון אחד משם. אז בפעם הראשונה באמת אני חייב לגשת ולהביא את הספר, לקרוא בתוכו את הדברים ואת המתכון עצמו שאני רוצה. פעם הראשונה אין ברירה, נכון? אבל מה אני יכול לעשות החל מהפעם השנייה והשלישית, במקום שאני צריך לבצע פה את כל הפעולה הזאת שוב ושוב, אני יכול נגיד לקחת את אותו הדף, נגיד להדפיס אותו, את אותו המתכון הזה, לשמור לי אותו, ואז כל פעם, במקום שאני אעשה פה את כל המהלך הזה, אני פשוט ניגש ישירות לדף עצמו, שלמעשה שמרתי, אוקיי? זה עיקרון אחד, ועיקרון שני, זה מה שנקרא שכנים, אוקיי? מה הכוונה? שבמידה ויש לנו הוראות או מידע שלמעשה קרובים לאותה הוראה או מידע שהרצנו נגיד קודם לכן, ולמעשה ניגשנו אליה, בסופו של דבר אנחנו אומרים שגם כנראה אותם השכנים אנחנו נצטרך להשתמש בהם בקרוב, ולכן נצטרך להריץ אותם או לגשת אליהם גם כן בזמן הקרוב. בואו ניתן לזה נגיד איזושהי דוגמה, אז לי יש איזושהי מכונית, אוקיי? ואני רוצה באמת לנסוע, אתם רואים אני למעשה עובר דרך, כדי באמת להביא איזשהו חבר למסיבה. עכשיו, לאותו החבר, יש באמת שכנים שגם הם מתכוונים לבוא למסיבה, אולי יותר מאוחר, או אין להם עם לנסוע, לא יודע מה. אוקיי? אז במקום שעכשיו אני, רק לצורך העניין, אביא את אותו החבר מכאן, נכון, כבר נסעתי פה את הדרך, אז אין היגיון אחרי זה אולי אותו החבר יבקש מן לעשות טובה ולהביא פה באמת את ה... חברים שלא, נכון, לנסוע עוד הפעם, או אפילו פעמיים, בשביל להביא כל חבר. במקום זה מה שאני יכול לעשות, אני יכול, במקום שאני בזמן שלי הולך, נכון, כבר נסעתי, להביא למעשה רק אותו, בואו גם כן נביא את השכנים שלו, וככה למעשה נחסוך לנו פה את אותה הנסיעה. אז יש לנו פה שתי עקרונות, שלמעשה מה שעוזר לנו עבור אותו עניין של הקש, וכמובן להגדיל את ה-hit rate עצמו. בסדר?
עכשיו, איך הדבר הזה בא לידי ביטוי? איך אותם שתי עקרונות באים לידי ביטוי? אז קודם כל, אתם יכולים לראות פעולה שלמעשה יש לנו אותה 100 פעמים, מריצים לנו את אותם שלושת ההוראות הללו, אוקיי? בואו כרגע נתחיל נגיד עם הקטע הראשון, אוקיי? אז בואו נגיד שפה האינסטרקשן הזה כאן, אוקיי? יש לי פה את ה-CPU. אנחנו באים מחפשים, אנחנו מדברים כרגע על הקש, זה מה שמעניין אותנו, ועכשיו יש לנו פה מיס, אוקיי? אז מה אנחנו נאלץ לעשות? למעשה להגיע פה לרם, נכון? בשביל להביא את אותה הוראה למעשה מהרם, אוקיי? עכשיו, אז כאשר אנחנו נביא אותה, אז מה שאנחנו למעשה אומרים באותו העיקרון הזה הראשון, אז יש לנו פה נגיד את הקש, אנחנו אומרים, אוקיי, אז את ההוראה הזאת, בואו נכניס אותה לשם, אוקיי? עכשיו, מה הפואנטה? תחשבו, עכשיו כאשר אנחנו בתוך הלולה הזאת, נכון? אז בפעם הראשונה היה לנו מיס, אבל אם אנחנו עושים את זה בצורה הזאת, בפעם השנייה, כאשר אנחנו נבצע פה את אותה הוראה, אנחנו נגיד באיטרציה השנייה פה, כאשר i שווה 1, אז כאשר אנחנו נחפש פה בקש, אז לא יהיה לנו כבר מיס, יהיה לנו למעשה אית, אוקיי? וככה למעשה אנחנו מגדילים פה את האית, ראית עקב אותו העיקרון של המקומיות הזה שיש לנו פה. עכשיו, בואו נדבר על העיקרון הבא. העיקרון הבא אומר הדבר הזה, סתכלו. אז בואו נגיד שפה אנחנו עם אותה הוראה, נכון, בפעם הראשונה, אז נגיד עוד הפעם יש לנו מיס, אוקיי? אז חוץ מזה שאנחנו לצורך העניין נשים פה את אותה הוראה הראשונה פה בתוך הקש, מה שאנחנו נרצה לעשות זה לא רק לקחת את ההוראה הראשונה, אלא גם את השכנים של אותה הוראה, כי אולי גם כן אנחנו נצטרך לגשת אליהם. אולי באמת יש איזשהו קשר, אוקיי? שאם אנחנו ניקח לא רק את מה שרצינו, נוכל למעשה לחסוך עוד הפעם גישה לרם, שכמובן הוא הרבה יותר איטי מאשר הגישה עצמה לקש. עכשיו, איך הדבר הזה באמת עוזר לנו? אז בואו נתחיל כביכול מההתחלה. אנחנו נמצאים כרגע באיטרציה הראשונה, ואנחנו כרגע רוצים להריץ את ההוראה הראשונה. אוקיי? אז הפעם הראשונה יש לנו למעשה מיס, אוקיי? אנחנו למעשה אמרנו ניגשים פה לרם, אוקיי? ולא מביאים רק את אותה ההוראה הזאת שלמעשה החמצנו בה עם אותו הקש מיס, אלא למעשה מביאים שם גם כן את השכנים שלה, אוקיי? שלושת נגיד ההוראות הללו. אז את אומרת, מעכשיו מה למעשה יקרה? יש לנו פה למעשה בגדול שלוש הוראות, נכון? ואנחנו מריצים אותם 100 פעמים. פעם הראשונה, באיטרציה הראשונה, כאשר ניסינו להריץ פה את אותו האינסטרקשן הראשון, החמצנו פעם אחת. עוד תזכרו, זה 100 פעמים, אבל יש לנו למעשה שלוש הוראות, אוקיי? אז זאת אומרת שיש לנו פה 300 פעמים, נכון? של נגיד גישה כזה לזיכרון עצמו בשביל להריץ פה את אותה הוראה. זאת אומרת שהיה לנו בקש עצמו רק מיס אחד עבור אותה הוראה הראשונה, והיה לנו למעשה 299 איטים, נכון? כי למעשה, כאשר אנחנו ניגש פה להוראה השנייה, כבר יש לנו אותה בקש, וגם כן בהוראה השלישית, יש לנו אותה בקש, וגם כאשר נעבור לאיטרציה הבאה, כבר את שלושתם יש לנו למעשה בקש. אוקיי? זאת אומרת שאנחנו למעשה, יש לנו מיס רייט של 1:300, אוקיי? או אם תרצו איט רייט של 299:300. אוקיי? עכשיו, בואו נמחוק פה את כל הזבל הזה. כאשר אנחנו מדברים פה על לולאה, אתם יכולים לראות ההוראות שנמצאות לנו פה בתוך, הם כנראה, אתם מבינים, יהיו כמה וכמה פעמים. אוקיי? אז הדבר הזה למעשה זה הוראות רציפות שקיימות לנו פה בתוך, ולכן באמת הם ייכנסו לנו לקש. אותו רעיון גם כן יעבוד, במידה ונגיד נעשה את הדבר הבא, אנחנו נגיד שלושה משתנים פה, נציר אותם כזה בצורה כזאת ביחד, ואז למעשה אנחנו מבינים שהם יהיו למעשה בשימוש ביחד באותו חלק של קוד. כמו פה, זה עובד על אותו עיקרון. אז כאשר אנחנו מריצים את התוכנית, בסופו של דבר אלו משתנים, כמובן שאנחנו צריכים לגשת לזיכרון כדי לדעת מה באמת יש באותם משתנים, נכון? אז כאשר למעשה המעבד שלנו, נגיד עכשיו בא פה, נכון? ומדבר על אותו המשתנה הזה A, אז כאשר הוא בא ומחפש אותו, בסופו של דבר הוא מגיע פה לקש, בוא נגיד שיש לנו מיס שם, בסדר? ולכן אחרי זה הוא מגיע באמת לרם, במקום באמת שניקח אז רק את המשתנה הזה A, בואו ניקח את A, B ו-C, אוקיי? ולמעשה נשים את שלושתם אצלנו פה בקש עצמו, אוקיי? ואז כאשר אנחנו ניגש שם בהמשך התוכנית לאותם המשתנים, אוקיי? אז למעשה נוכל לקחת את מה שנמצא בתוכם למעשה פה מהקש. אוקיי? ולמעשה לחזור זמן את כל הסיפור הזה. אז השאלה שנשאלת,
איך למעשה נוכל לקיים את אותו עיקרון הלוקליות שראינו קודם לכן, בצורה אוטומטית וכמובן עם חומרה. כדי באמת לפשט לנו את הדברים לפני שניכנס לפה, אני רוצה שנבין את זה על ידי באמת אותו עיקרון שלמעשה מתבצע על ידי משהו אחר שאנחנו כבר מכירים. ואחרי זה כמובן נגיע לפה. אז לצורך העניין אמרנו כאשר למעשה אנחנו מריצים איזושהי תוכנית, אז הקרנל חייבת לנו לספק מרחב זיכרון וירטואלי עבורה, מרחב כתובות וירטואלי. אז בואו נגיד שאנחנו מדברים במערכת של 32 ביט, אז אוקיי, זה למעשה אותו המרחב שלנו. בגדול נכון הדבר הזה למעשה אנחנו מחלקים אותו לכתובות, ואם למעשה אנחנו רוצים לייצג למעשה כל כתובת וכתובת שהיא באותו המרחב, אנחנו למעשה צריכים 32 ביטים. בשביל לייצג פה את אותה כתובת מלאה מה שנקרא. עכשיו בוא נגיד שאנחנו כרגע לא מדברים על מולטי לבל פייג' טייבלס, ואנחנו מדברים על איזושהי פייג' טייבל אחת גדולה לצורך הפשטות, אוקיי? אז הדבר הזה למעשה מתחלק לנו לשתיים, כאשר פה מדובר על הביטים האלו השמאליים יותר, על מספר הפייג' עצמו, ועל הביטים הימיניים יותר, מדובר למעשה על האופסט בתוך אותו הפייג'. אוקיי? וככה למעשה אנחנו למעשה מייצגים את זה ועובדים. אז על פי אותו העיקרון, אנחנו גם כן נוכל לפתור את הבעיה שלנו פה. עכשיו כמובן אני לא הולך לעשות פה מרחב מאוד גדול, כי גם כמובן אין מקום, אז בוא נגיד שזה לצורך העניין הרם שלנו, אוקיי? או לפחות חלק ממנו, אבל בוא נגיד שזה אפילו כרגע מבחינתי כל הרם שלנו. והוא בגודל של 1K, בסדר? זאת אומרת שזה 2 בחזקת 10. זאת אומרת שלמעשה אנחנו צריכים 10 ביטים כדי לייצג פה למעשה כתובת מלאה. אוקיי? עכשיו, אתם רואים עד לפה נשמע באמת אותו הדבר, אבל מה שהפואנטה פה, מה שהמפתח, זה למעשה לחלק את הזיכרון למה שנקרא בלוקים. ובואו נתחיל להבין מה זה למעשה אומר. אז אתם יכולים לראות שאותה הכתובת המלאה, למעשה חילקנו אותה לשתיים. החלק פה הראשון זה אותו ה-Word ID, והחלק השני זה Block ID. אז החלק של אותו ה-Word ID, מה שלמעשה הוא אומר, זה למה שאנחנו למעשה קוראים מהזיכרון, הוראה או מידע, מאותו המיקום זיכרון הזה שאנחנו למעשה נותנים פה. אולי טיפה זה קצת לא נשמע מובן, אבל אנחנו נסביר את זה כבר תוך כדי שאני באמת נעשה פה דוגמאות. עכשיו, לגבי החלק השני, שזה למעשה החלק הנותר, מאותו אם יש לנו פה איזושהי כתובת מלאה, במקרה שלנו נכון זה 10 ביטים, אז בדוגמה שאני אגב נתתי פה, זה יהיה פה למעשה 2 ביטים פה, זאת אומרת שפה אינו למעשה 8, בסדר? אז מה שלמעשה נשאר לנו פה זה אותו הבלוק ID, וזה למעשה אומר לנו לאיזה קבוצת מילים, אותם הוורדזים האלו, נכון? למעשה אנחנו מתייחסים. אז עכשיו בואו נסביר את הדברים על ידי באמת דוגמה. אז בואו נגיד שמעבד רוצה ומבקש לקרוא את הערך בכתובת הזאתי. בכתובת הזאת אני מתכוון למעשה לזאתי, מקווה שתקתי אותה נכון, אבל בסדר גמור שתבינו, אוקיי? הוא למעשה רוצה לדעת מה הערך שנמצא פה בתוך אותה הכתובת, אוקיי? אז אמרנו, יש למעשה לזכור שהמעבד קודם כל מחפש במקום הקרוב אליו, נכון? אותה הפירמידה, בואו כרגע נשחרר מהרגיסטרים, נדבר פה נגיד כרגע זה הקש, זה נגיד מבחינתנו הרם, אז יש לנו פה את המעבד, כאשר הוא מחפש פה את אותה הכתובת, נכון? בשביל למצוא משהו בתוך, אז קודם כל מה שהוא מתחיל לעשות זה לחפש את זה למעשה בקש, אוקיי? במקרה שלנו בוא נגיד שאותה ההוראה הזאת או אותו המידע, לא משנה מה זה, היא לא שומשה בעבר, אוקיי? אז אם היא לא שומשה בעבר, היא כמובן לא תהיה למעשה בקש, נכון? ובואו נגיד גם כן בדוגמה שלנו, גם כן השכנים באמת של אותו ההוראה או מידע הזאת שאנחנו מנסים למעשה לחפש אותה, גם כן הם למעשה לא ניגשנו להם בעבר, ולמעשה גם הם למעשה לא יהיו בקש. בכל מקרה, אז בגלל שאנחנו למעשה לא מצאנו את אותה ההוראה הזאת, את אותו המידע בקש, אז למעשה קיבלנו פה קש מיס. אוקיי? בואו רק אני טיפה אמחק פה את כל הקשקושים. אוקיי. אז זה בינתיים המקרה שלנו, אז כמו שאמרנו, אין לנו למעשה מה לעשות עם אותה פירמידה, אוף, חבל שמחקתי את זה, אבל בסדר, יש לנו פה הקש, יש לנו פה את הרם, נכון? אז יש לנו פה קש מיס, אז בסופו של דבר, אנחנו אין מה לעשות בלב ברירה, לא מצאנו את זה כאן בקש, אנחנו למעשה ניגשים לרם, אוקיי? אז אחרי שאנחנו למעשה ניגשים באמת לרם, כדי להביא את אותה ההוראה, את אותו המידע, אנחנו לא שוכחים כמובן שיש לנו את אותו העיקרון של לוקליות שדיברנו קודם לכן. ומה הוא למעשה אומר? זה אומר שלא רק נביא את אותה ההוראה או מידע הזה ונשים אותה בקש,
אלא גם כן את השכנים שלה, וגם כן אותם כמובן נשים בקש, אוקיי? אז לצורך העניין, אוקיי, אנחנו ניגשים למעשה לכאן לרם, כי אין למעשה ברירה, נכון? אנחנו ניגשים למעשה לכאן, אז זה למעשה אותו מה שאנחנו רוצים להגיע אליו. בגדול, אז אנחנו אומרים, אנחנו לא נביא רק אותו לקש עצמו, אנחנו נביא למעשה את כל הדבר הזה, אוקיי? בוא נגיד שזה הקש שלנו, אנחנו מביאים את כל הדבר הזה לכאן, אבל בפועל מה שרק מבחינת המעבד עצמו, כי הוא למעשה ביצע פה בקשה של אותה הכתובת, אז אנחנו כמובן אמורים להחזיר לו את התשובה עצמה לאותה בקשה. אז אנחנו נחזיר נטו רק את ה-X הזה כאן, אם זה נגיד המעבד שלנו, אוקיי? אז זה ככה. אבל בגדול את כל, את כל המידע הזה, גם אותו המידע הזה שהוא רצה וגם השכנים שלו למעשה מי הוא בקש, אבל אליו נטו נחזיר רק את מה שהוא ביקש. אז עכשיו השאלה שנשאלת היא, איך למעשה נגדיר שכנים? מה הכוונה? נכון אמרנו שאם אנחנו כבר ניגשים באמת לרם, אז אנחנו רוצים גם כן להביא את השכנים ביחד עם מה שלמעשה היינו צריכים מלכתחילה לקש עצמו. אז השאלה עצמה איך אני מגדיר שכנים? במקרה הזה אתם רואים סימנתי זה בצורה הזאת, אבל מי אמר שזה ככה? אולי בכלל זה יהיה ככה, אולי זה יהיה בכלל אפילו הכל, וכל מיני דברים כאלו ואחרים. יש פה הרבה הרבה באמת אפשרויות. איך אנחנו יכולים להגדיר מי הם השכנים? ומה זה למעשה אומר לנו אותו הבלוק ID ואותו הוורד ID? אז עוד הפעם אנחנו הולכים פה עם הדוגמה הזאת שלמעשה נתנו. אז בדוגמה שלנו אנחנו נגיד אומרים שהוורד ID מבחינתנו הוא למעשה שתי ביטים, אוקיי? מה שלמעשה משאיר אותנו יש לנו 10 ביטים עבור אותו הבלוק ID עם 8 ביטים. בכל מקרה, לכן מה זה אומר? זה אומר למעשה למעבד, תביא לי את כל הבלוק ID ותביא לי משם כל תבנית אפשרית של 0 ו-1. כמובן של וורד ID, במקרה שלנו זה שתי ביטים, ולכן האפשרויות שיכולות להיות זה 0-0, 0-1, 1-0, 1-1. אוקיי? כי למעשה עם שני ביטים זה האפשרויות היחידות שאנחנו יכולים למעשה להציג. אז איך הדבר הזה למעשה נראה? אז בואו סתכלו, בואו נגיד ניקח לי פה איזשהו משהו כזה, נגיד קו, אוקיי? אנחנו כרגע מדברים שלמעשה ככתובת המלאה, נכון? זה למעשה מתאר לי פה כתובת מלאה, כל אחד כזה. אז אנחנו למעשה אומרים שכרגע הוורד ID מבחינתנו זה שתי ביטים. אז בואו ניקח נגיד איזשהו קו ונחלק לנו את זה פה, אוקיי? לאותם שני הביטים הראשונים. אז אנחנו יודעים שזאת הכוונה למעשה לאותו הוורד ID. ולמעשה מה שבצד שמאל זה מציין לי את אותו הבלוק ID. עכשיו, אנחנו בדוגמה שלנו דיברנו על הכתובת המלאה הזאת, אוקיי? אז אם אנחנו למעשה אומרים שלצורך העניין אלו למעשה אותם ביטים, נכון? ששם למעשה אותו המידע שהמעבד בפועל ביקש, אבל יש לו למעשה גם כן שכנים. עכשיו, אז זה יהיה אותם הביטים עבור באמת נטו בדיוק על מישהו למעשה ציין, אוקיי, הדבר הזה כאן. אבל פה זה למעשה מציין לי למעשה את מספר הבלוק. אוקיי? אז בואו רגע נסתכל. אז אמנם זה ככה. איפה אנחנו רואים פה את הבלוק הזה כאן? אנחנו רואים אותו פה, אנחנו רואים אותו פה, אנחנו רואים אותו פה ורואים אותו פה. למה אנחנו רואים אותו למעשה 4 פעמים? כי למעשה כל הדבר הזה הוא בלוק אחד. אוקיי? זהו בלוק אחד. עכשיו, בתוך הבלוק האחד הזה, הוא למעשה מוגדר לנו שיש לנו שם, אתם יכולים לראות, 4 כאלו באמת כתובות יוצא לנו. ולמה במקרה הזה יוצא לנו 4? כי אגב, הדבר הזה יכול להשתנות הגודל עצמו של הבלוק. עכשיו, למה במקרה פה יצא לנו 4? אנחנו אמרנו שלמעשה ה-Word ID שלנו הוא שתי ביטים, אוקיי? בשתי ביטים אנחנו יכולים להציג 0-0, 0-1, 1-0, 1-1. אז אוקיי? אז זה בדיוק הבלוק שעליו למעשה אנחנו מדברים, וכאשר למעשה אנחנו מדברים על איזה למעשה, כאשר אנחנו מדברים פה, נכון, אני אקריא פה את כל הקשקושים, אז כאשר אנחנו מדברים לצורך העניין שהמעבד רוצה כרגע לגשת לכתובת הזאתי, בחלוקה הזאת שאנחנו למעשה עושים כאן, זה אומר, אוקיי, הדבר הזה הוא כל הבלוק, נכון? ובסופו של דבר, אם זה כל הבלוק, אנחנו הולכים להביא עכשיו לא רק את מה שאנחנו למעשה המעבד רצה, שזה היה רק זה, אלא נביא לקש עצמו את כל הבלוק הזה. וככה למעשה הבלוק הזה למעשה מוגדר, אוקיי? אם תרצו, אני יכול להוסיף פה, נגיד, איך להגדיר שכנים, אולי, גם כן, אולי, איך מגדירים את הבלוק הזה עצמו, אוקיי? אבל בסדר, מבינים את הרעיון. אז מה שלמעשה אפשר כאן להגיד, שלמעשה ה-Work ID הוא למעשה ה-Offset ב-Block ID. נכון? אם קודם לכן, למעשה דיברנו על, נגיד עם אותה כתובת וירטואלית, ששל פה יש לנו למעשה את המספר, ה-Page עצמו, נכון? Page Number. ופה אמרנו למעשה שזה ה-Offset שלנו, נכון? אז פה לצורך העניין אפשר להגיד אותו הדבר,
למעשה פה יש לנו אותו הבלוק איי-די, ופה למעשה יש לנו את האופסט שלו. אוקיי, זאת אומרת, בגלל זה אמרתי על אותו עיקרון, ובגלל זה נתתי פה את הדוגמה קודם לכן. עכשיו, יש לנו פה למעשה טרד-אוף, ומה הוא למעשה אומר? ככל שיהיו לנו למעשה יותר ביטים בוורד איי-די, כך למעשה נביא יותר הוראות, או אם תרצו יותר מידע, לקש. בואו נבין מה הכוונה. אם אנחנו לוקחים את החלוקה עצמה פעם טיפה שונה, אוקיי? בואו נגיד אנחנו מעיפים את אלו. ובואו נגיד ש... כאילו, בואו נשאיר אולי את ה-10, כי את ה-10 עצמו אני עדיין אותו מרחב משתמש, אבל בואו נגיד שהחלוקה פה היא למעשה שונה, אוקיי? אז בואו נגיד שהפעם פה אני לוקח לא דמה 4 ביטים. בסדר? זאת אומרת שפה יהיה לי למעשה רק 6. אוקיי? בואו נבין מה למעשה יקרה לנו. אז בואו נראה. כאשר אנחנו לוקחים 4 ביטים, אז בואו נחלק את זה, 0, 1, 2, קיצור 4, קיצור זה כל זה. אוקיי? עכשיו כמה למעשה אפשרויות יהיה לנו, נכון? אז 2 בחזקת 4, זה נותן לנו למעשה 16. בסדר גמור. אז למעשה אנחנו מדברים פה, במקרה הזה של מה שכרגע אני מציג, אנחנו למעשה מדברים פה על כל הזיכרון שלנו במקרה הזה. אוקיי? זה למעשה מה שאנחנו נגדיר, אותם השכנים, או למעשה גודל של כל הבלוק. אתם יכולים להסתכל, יש לנו פה בדיוק את אותו הבלוק, אוקיי? ממש פה מההתחלה ועדיין עד הסוף. אתם יכולים לראות 1-0-1-0, עוד פעם 1-0-1-0-1-1. עוד פעם, בואו נגיד נעשה בלוק אולי דווקא יותר קטן ממה שיש לנו פה, אוקיי? אז בואו נגיד שאולי פה יש לנו רק ביט אחד, אז פה יש לנו למעשה 9, אוקיי? אז עוד הפעם, אני מחלק את זה בצורה הבאה, אוקיי, אני מתפעם מדויק. אוקיי, אני מחלק את זה בצורה הבאה. עכשיו, ביט 1, מה יכול להיות לנו אפשרות? יכול להיות לנו 0 או 1. כלומר, יש לנו למעשה שתי אפשרויות, 2 בחזקת 1. בסדר? אז מה זה למעשה אומר? זאת אומרת שזה מבחינתנו יהיה הבלוק, נכון? אתם יכולים לראות, זה בדיוק אותו הבלוק, ופה למעשה זה אותו ה-Word ID, נכון? אז כאשר אנחנו מדברים על אותם השכנים, זה למעשה יהיו אותם השכנים. לא משנה מה המעבד יבקש לנו, נגיד במקרה הזה, את זה, נכון? הוא יביא לי בכל מקרה לקש גם את זה וגם את זה, או לא משנה אם זה יהיה פה, הוא יבקש את זה עוד הפעם, גם את זה וגם את זה. אז בואו נחזור לטרייד-אוף. אז אמרנו עם אותו הטרייד-אוף הזה, שככל שיהיו לנו יותר ביטים בוורד איי-די, כך למעשה נביא יותר הוראות מידע למעשה לקש, כמו שראינו קודם לכן. ולמעשה מה שגם כן נמצא לנו תוצאה של זה, נכון? כי בסופו של דבר אנחנו אמורים לשים אותם בקש, נכון? אז יהיו לנו בפועל פחות למעשה בלוקים בקש. ולמה יהיו פחות בלוקים בקש? כי למעשה כל בלוק הוא יותר גדול, הוא מחזיק יותר מידע. אוקיי? עכשיו, מה הדבר השלילי בדבר הזה? שנבין שבגלל שלמעשה אנחנו מדברים שהבלוקים עצמם נגיד יהיו יותר גדולים, נכון? אז אותו עיקרון של לוקליות שדיברנו קודם לכן, למעשה שאמרנו ש... למעשה אותם שכנים כנראה באמת ישומשו, ובגלל זאת הסיבה שלמעשה אנחנו מביאים אותם לקש, בפועל לא ישומשו בכלל. ולמה? כי בכל הם מחשבים רחוקים מדי, וכנראה אין בכלל קשר ביניהם, נכון? אם קודם לכן דיברנו על אותה הלולה הזאת של אותו אפור, נכון? אמרנו שם נגיד יש לנו את ההוראה הזאת, ההוראה הזאת, ההוראה הזאת, אוקיי? אז בוא נגיד אפילו ניתן פה 4, אוקיי? אז בוא נגיד שאנחנו דיברנו שאנחנו רוצים בגלל אותו הקש מיס למעשה להביא מהזיכרון את הדבר הזה, בסופו של דבר הבאנו את כל הבלוק הזה, נכון? אז למעשה היינו צריכים רק את הבלוק הזה. עכשיו תחשבו שאם היינו אומרים שהוורד איי-די שלנו הוא לא 2, הוא נגיד אותו 4, אז היינו מדברים על כל הבלוק הזה, נכון? עכשיו כל הבלוק הזה אין לו פה באמת איזשהו קשר לאותם ההוראות האלו שכאן. אז גם כן לא בהכרח גם כן שאותם ההוראות האלו שלמעשה נגיד נמצאות פה, לא בהכרח באמת שהם עכשיו באמת ישומשו בזמן הקרוב, אם בכלל. אוקיי, אז אנחנו למעשה מאבדים פה את ההנחה עצמה של אותו עיקרון של לוקליות, שעליה הקש למעשה עובד. אז אחרי שהבנו מה נכנס למעשה לקש ומתי וכו', בואו נסביר איך למעשה הקש עצמו מאורגן. אז אתם יכולים להסתכל עליו כסוג של בלוק גדול של זיכרון, אוקיי? אשר למעשה מחולק לנו לשורות. כאשר כל שורה מורכבת למעשה משני אלמנטים. טאג ומידע. אז בואו נתחיל עם הטאג. עכשיו כתבתי פה את ההגדרה עצמה של הטאג, באופן כזה פשטני שנבין, בפועל זה טיפה יותר מורכב מזה, אבל כרגע מבחינתנו מה שמעניין אותנו, טאג זה למעשה מזהה לנו, מאיכן בזיכרון, המידע למעשה בשורה, נכון? למעשה הגיע. בדרך כלל אותו הטאג זה למעשה הבלוק איי-די שלנו. אוקיי?
אז זה למעשה הטאג. אם אנחנו נדבר על אותו המידע שלנו, אז כמו שאמרנו, אותו המידע למעשה תלוי מבחינת, נכון, כי אמרנו למעשה מה אנחנו מגדירים מהם השכנים שלנו, נכון? אז זה תלוי למעשה על פי אותו ה-Word ID, אוקיי? לפי מספר הביטים שיש שם. במקרה שלנו זה 2, 2 נותן לנו למעשה את האפשרות של 2 לחזקת 2, זה נותן לנו למעשה 4, ולכן את המידע עצמו נחלק פה למעשה ל-4 עמודות, אוקיי? ובפועל כמה שאתם יכולים לראות, נוצר לנו פה למעשה 4 תאים, נכון? באותה השורה הזאת כאן. אז כאשר אנחנו מדברים על כל תא כזה של מידע, אוקיי? אז שם אנחנו למעשה נחסן את המידע. אז נגיד אם לצורך אנחנו מסתכלים פה בתצורה הזאת כאן, אוקיי? נגיד אתם יכולים לראות, זה למעשה אותו הבלוק, או זה למעשה הטאג שלנו, נכון? ואתם יכולים לראות שיש לנו פה למעשה בוורד ID שתי ביטים, כלומר יש לנו פה 4 אפשרויות, כלומר 4 כאלו כתובות, נכון? אז יש לנו את 00, 01, 10 ו-11. אז במקרה שלנו, נגיד אנחנו מסתכלים פה על המידע שכרגע יש לי פה, זה למעשה אותו ה-X. בואו נגיד שהיה לי פה Y, היה לי פה Z, לא יודע מה, ופה היה לי T, נכון? אז פה יש לי Y, פה יש לי Z, ופה יש לי T. זאת למעשה הכוונה, וככה למעשה זה עובד. אז עד לפה להיום, התמונות יהיו בתיאור של הסרטון, ולהתראות בינתיים.